פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם בשבת זו פרשת קדושים. בפרשה הזאת חז"ל אומרים לנו שיש בהם 70 מצוות, אבל אנחנו לא נתמקד על אחת מהמצוות באופן ספציפי, רק נעמוד בסייעתא דשמיא על הפתיח של הפרשה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל עדה בני ישראל, ואמרת להם, קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם. זה הפסוק הראשון בפרשה, ורבותינו דנים, מה פירוש הדבר קדושים תהיו, על מה הציווי שהתורה מצווה קדושים תהיו. אז רש"י במקום כותב, שכל מקום שאתה מוצא רישות מן הערווה, תמצא את המילה קדושה. כך מביא רש"י, ומקור הדברים בויקרא רבו במדרש וגם בירושלמי במסכת יבמות. הרמב"ן כותב שהעניין של קדושים תהיו זה עניין של פרישות מכל דבר שמותר. קדש עצמך במותר לך, זה גם כן בחינה של קדושים תהיו. אנחנו היינו רוצים לעמוד על הנקודה הזאת של קדושים תהיו, משום שלכאורה כל עניין ההכנה לקראת מתן תורה מבוסס על העניין של קדושים תהיו. משום שאנחנו כולנו יודעים, בכל פעם שאנחנו מוציאים ספר תורה, אנחנו אומרים ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. לפני מעמד הר סיני אמר הקדוש ברוך הוא, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו לנהוג בקדושה, ולפי שנראה בהמשך, כל עניין קבלת התורה מובנה ומבוסס על העניין של קדושה, וננסה להבין מה מונח כאן, מה היסוד שכתוב כאן, כדי לרדת לעומקם של דברים. בראש ובראשונה, חז"ל מגלים לנו שהפרשה הזאת, פרשת קדושים, נאמרה בהקהל. מעין מה שהיה במעמד הר סיני, אנשים, נשים וטף, ומיד כבר שואל רבי אליהו מזרחי במקום, שואל השפתי חכמים בשמו, האור החיים הקדוש בשמו, מה העניין של אנשים נשים וטף בפרשת קדושים? מה המיוחד בפרשה הזו? לכאורה, בכל פרשה ופרשה נאמרה לכל כלל עם ישראל. כך מופיע בגמרא, לכאורה אני אומר, כך מופיע בגמרא במסכת עירובין, דף נ"ד, מביאה הגמרא סדר משנה כיצד, איך משה רבינו היה מלמד את התורה. משה רבינו המקבל מפי הקדוש ברוך הוא, מלמד את התורה לאהרון, אהרון למד, התיישב ליד משה, נכנסו בניו של אהרון, אלעזר ואיתמר, משה דיבר איתם, ולאחר מכן נכנסו הזקנים, ומשה רבינו דיבר איתם, ולאחר מכן נכנסו כל ישראל. אז אם על פי דברי הגמרא נכנסו כל ישראל, אז כולם שמעו מפי משה רבינו, אז מה הגדולה של דבר אל כל עדה בני ישראל, כל עם ישראל נמצאים, תמיד נמצאים עם ישראל. אז האור החיים הקדוש רוצה לומר מדילי, שבכל פעם שכתוב שנכנסו עם ישראל, כל פעם שמשה רבינו דיבר, היו רק הקברים. או רבי, לפי רבי אליהו מזרחי, נכנסו כיתות כיתות. כאן הקדוש ברוך הוא דרש שיהיו כל עם ישראל כפשוטו, אנשים, נשים וטף, שכולם יהיו שם. זאת הייתה הדרישה של הקדוש ברוך הוא. והשאלה היא למה? למה כאן בפרשה הזאת נדרשו כולם להיות שם אנשים ונשים וטף? אז התפארת יונתן רוצה לומר שהסיבה שנדרשו לבוא אנשים, נשים וטף, משום שאדם לא יחשוב שבגלל שהקדוש ברוך הוא מצווה קדושים תהיו, ובלשון של המדרש כתוב פרושים תהיו, יכול אדם לומר, אתה יודע מה, אני פורש מן הכל. אני הולך, אני יושב לי בהרים, יושב לי במקומות שאף אחד לא משתובב שם, ואני פורש לגמרי מענייני הכלל, אף אחד לא רואה אותי, אני לא רואה אף אחד, נכנס לתוך מערה וחי שם 120 שנה. אומר הקדוש ברוך הוא לא, דבר אל כל עדה בני ישראל, אני רוצה שכולם יהיו כאן ותהיו קדושים כשאתם נמצאים עם כולם. זה לא חוכמה להיות נזיר, להסתתר באיזושהי מערה וכך להיות קדוש. זה לא על זה דיברתי. דבר אל כל עדה בני ישראל, שיהיו שם אנשים, נשים וטף, ושם תהיה קדושים תהיו. לא שתהיה לי איזה נזיר, תלך לגור באיזה הר, או באיזה בקעה, או באיזה מערה. לא לזה הכוונה. כך אומר התפארת יונתן, לבאר מדוע ציווה הקדוש ברוך הוא את העניין של אנשים, נשים וטף, במצוות קדושים תהיו. המדרש עצמו, בתנחומא, פרשת קדושים עוד ד', מביא המדרש מדוע צוותה התורה בפרשה הזאת שכולם יהיו אנשים, נשים וטף. אני מקריא ברשותכם את דברי התנחומא, סליחה, לא עוד ב', לא עוד ג'.
אומר המדרש, כך אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך וקדש את העם, שנאמר וקידשתם היום ומחר. קידשם הקדוש ברוך הוא ואמר להם לישראל, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. למה? כי קדוש אני השם, אף אתם תהיו קדושים, כשם שקידשתי אתכם לשמי, שנאמר, דבר אל כל עדה בני ישראל, ואמרת עליהם קדושים תהיו, אמר להם הקדוש ברוך הוא, זכיתם, אתם נקראים עדת קדושים. דבר אל כל עדת בני ישראל, ואמרת להם קדושים תהיו, מה ראה לומר הפרשה הזו בכינוס? למה לא אמר דבר אל בני ישראל, כמו בכל מקום, למה דבר אל כל עדת בני ישראל, כשאר הפרשיות? לפי שכל הדיברות כלולים בה. בפרשה הזאת נמצאים כל עשרת הדיברות. כיצד? בדיברות כתיב אנוכי השם אלוקיך, וכאן כתיב אני השם אלוקיכם. בדיברות כתיב לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכאן כתיב אל תפנו אל האלילים. בדיברות כתיב לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, וכאן כתיב ולא תשבו בשמי לשקר. בדיברות כתיב שמור את יום השבת, וכאן את שבתותיי תשמורו. בדיברות כתיב כבד את אביך ואת אמך, וכאן איש אמו ואביו תיראו. בדיברות כתיב לא תרצח, וכאן כתיב לא תעמוד על דם רעך. בדיברות כתיב לא תנאף, וכאן נאמר מות יומת הנואף והנואפת. בדיברות כתיב לא תגנוב, וכאן כתיב לא תגנובו. בדיברות כתיב לא תענה, וכאן כתיב לא תלך רכיל בעמך. בדיברות כתיב לא תחמוד, וכאן נאמר לא תעשוק את רעך ולא תגזול. הרי כל עשרת הדיברות כולים בפרשה, לכך כתיב אל כל עדת בני ישראל. אומר המדרש, בעצם אנחנו חוזרים עכשיו חזרה כללית על מעמד הר סיני. כמו שבמעמד הר סיני היו אנשים, נשים וטף, וכולם היו שמה, כאן התורה חוזרת על זה. בא הזוהר הקדוש שואל, למה במעמד הר סיני הקדוש ברוך הוא דיבר ביחיד, וכאן הקדוש ברוך הוא מדבר ברבים? כאן הקדוש ברוך הוא אומר את שבתותיי תשמורו, ושם הקדוש ברוך הוא אומר שמור את יום השבת. למה כאן בעשרת הדיברות כתוב לא תגנוב, וכאן כתוב לא תגנובו? למה זה נאמר בלשון רבים ולא בלשון יחיד? אומר הזוהר הקדוש, כי במעמד הר סיני היו כולם כאיש אחד בלב אחד, היו מאוחדים, אז היה אפשר לומר לא תגנוב, לא תרצח, לדבר עליהם בלשון יחיד. אבל היות וכאן כבר לא היה האחדות הזאת שהייתה במעמד הר סיני, אומר הזוהר, לכן תמצא שהפרשה הזאת מדברת בלשון רבים. אלה הדברים שאומר הזוהר, בעצם זאת חזרה על עשרת הדיברות. תשובתו של המדרש, למה התורה כותבת כאן דבר אל כל עדת בני ישראל? כי אנחנו חוזרים פעם נוספת על עשרת הדיברות. השאלה, למה היא צריך לחזור על זה פעם נוספת דווקא כאן בפרשת קדושים? אם נספיק, נדבר על זה לקראת סיום השיעור. אנחנו רוצים לדבר על דברי רש"י והרמב"ן בתחילת השיעור, וממנו להתחיל להעמיק. היות ואנחנו נמצאים בשבוע השני של הספירה, אנחנו רוצים קצת לדבר על הקשר של בין ספירת העומר לבין מעמד הר סיני, והקשר שבין ספירת העומר לפרשת קדושים. כי השאלה שכולם שואלים בספירת העומר, למה הספירה היא בספירה מ-1, 2, 3 עד 49, ולא להפך, כמה זמן אנחנו מתרחקים ולא כמה זמן אנחנו מתקרבים למעמד הר סיני? אם הספירה הייתה בהתקרבות למעמד הר סיני, היינו צריכים לספור 49, 48, 47, עד שמגיעים עוד יום אחד למעמד הר סיני. אנחנו לא סופרים כמה זמן יש לנו להגיע למעמד הר סיני, הספירה שלנו היא להפך. כמה זמן אנחנו מתרחקים ממצרים? היום התרחקנו אחד, מחר שתיים, עד שאנחנו מגיעים, אתמול ספרנו שמונה, כל פעם אנחנו סופרים כמה זמן התרחקנו ממצרים. והשאלה היא למה הספירה היא התרחקות ממצרים, והספירה היא לא אל היעד, אל להגיע למעמד הר סיני. ידוע לכולם, כאשר אדם נחשף להגיע למקום מסוים, כמו שמביא החינוך במצוות ספירת העומר, שהספירה שלנו היא כעבד ישב צל, כמו שעבד רוצה להגיע לצל, כשאדם שואף להגיע למקום מסוים, הוא יודע כמה זמן יש לו אל היעד. כל אחד יודע שבמטוסים היום יש לך מין כיתובית כזאת, כמה זמן יש לך אל היעד, יש לך עוד 1,600 מייל אל היעד, שעה ו-20 דקות, שעה ו-20 ו-15 דקות, כל פעם שהמטוס מתקדם, אתה לא רואה כמה יצאת, כמה התרחקת מהיעד, אתה רוצה לדעת כמה אתה אמור להגיע אל היעד. בספירת העומר הספירה היא הפוכה. אנחנו סופרים כמה אנחנו מתרחקים ממצרים. והשאלה היא למה, למה הספירה היא נעשה כך, והספירה היא אל העומר, הקורבן שנעשה למחרת חג הפסח, ולא הספירה תהיה אל שתי הלחם, הקורבן שאתה מביא בחג השבועות. למה הספירה היא ממאכל בהמה, ולא הספירה אל מאכל אדם? אלה הדברים שכולם קשורים אל מערכת הקדושה,
וננסה בעזרת השם לבאר את הדברים אחת לאחת עד שנגיע ליסודם של דברים. רש"י מביא בשם המדרש שכל עניין קדושים תהיו קשור לעריות. בכל מקום שתמצא נושא של עריות תמצא בו קדושה. הרמב"ן חולק עליו, והגור אריה מסביר שהרמב"ן סובר שהמילה קדושה לא נאמרה אך ורק בעריות. כולנו יודעים שארץ ישראל נקראת ארץ הקודש ולא קשור לעריות, ושבת נקראת שבת קודש ולא קשור לעריות, ובחור נקרא קדש לי כל בחור והוא לא קשור לעריות, גם בחור פטר בהמה גם הוא קדוש ולא קשור לעריות. והשאלה מה המילה הזאת קדושה, שרש"י אומר שהמילה קדושה תמצא אותה רק בעריות. לכן הרמב"ן סובר שהמילה קדושה שהתורה מצווה קדושים תהיו איננה קשורה לעריות, היא קשורה לכל דבר שאדם מפריש את עצמו. המילה קדושה זה הפרשה, זה הבדלה, זה פירוש המילה קדושה. ולכן אומר הרמב"ן, התורה מצווה אותנו קדושים תהיו, קדש עצמך ומותר לך. בפירוש המילולי של הדבר, תאכל פחות, מה שאתה מצמצם באכילה, מה שאתה מצמצם בשתייה, מה שאתה מצמצם בשינה, כל דבר שאתה מצמצם למען עבודתו יתברך שמו, זה קדושים תהיו. אלה דברי הרמב"ן, שלא תהיה מזוללי בשר ולא תהיה מסובי עין, גם בדבר שהתורה התירה לך, כמו שאמר, שלא תהיה נבל ברשות התורה. אלה דברי הרמב"ן המפורסמים, ולכן הרמב"ן כביכול חולק על רש"י ואומר, קדושה זה לאו דווקא בענייני עריות. רש"י יש לו מקור מדברי המדרש, המדרש בפרשת השבוע, וה... מהר"ל בגור אריה כבר אומר שהרמב"ן לא חולק על רש"י ורש"י לא חולק על הרמב"ן. רק שרש"י סבר שעיקר המילה קדושה שמציינים בן אדם שהוא הבן אדם הזה קדוש, העיקר היה שמדברים שהוא פרוש בנושא של עריות. זה מה שאומר המהר"ל בגור אריה, לכן זוהי שיטתו של רש"י. רש"י יש לו מקור מדברי המדרש, כאן בפרשת השבוע אומר המדרש רבה, פרשה כ"ד אות ו', אמר רב יהודה בן פזי, מפני מה נסמכה פרשת עריות לפרשת קדושים? סיומה של הפרשה הקודמת, פרשת אחרי מות, אחרי מות סופה של הפרשה עוסקת בענייני עריות. ללמדך שכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא קדושה. ואתיה, כהדה אמר רבי יהודה בן פסי, כל מי שהוא גודר את עצמו מן הערווה, נקרא קדוש. אדם שגודר את עצמו מן הערווה, נקרא קדוש. מאיפה יש לו את הראיה הזאת? ממה שנאמר בנביא. רבי יהושע בן לוי מתה מן שונמית. רבי יהושע בן לוי למד את זה ממה שנאמר אצל השונמית. אומרת האישה השונמית, אומרת לבעלה, הנה נא ידעתי כי איש אלוקים קדוש הוא, עובר עלינו תמיד. אומר המדרש, אב איבון אמר, מלמד, שלא הביט בה מימיו. אלישע היה דרך קבוע, היה מתארח אצל אישה השונמית, הוא לא הביט בה מעולם, למרות שהתארח בביתה כל הזמן, מעולם הוא לא הביט בה. רבנן אמרי, שלא ראתה טיפת קרם מימיה על סדין שלו. כך מביא המדרש בפרשת השבוע. בגמרא, במסכת ברכות דף י', אומרת הגמרא, איש אלוקים קדוש הוא, מינה ידע, אומרת הגמרא, רב ושמואל. חד אמרה, שלא ראתה זבוב על שולחנו, זה פירוש אחד, והתירוץ השני, שלא ראתה קרי על מיטתו. ראיתי בבן יהוידע שאומר שהעניין של קרי על מיטתו זה לא עניין אצלו. כל מי שישן על המיטה שלו לא ראה קרי. מכאן ידע שזה קדושה. זה שהוא קדוש זה לא סימן. זאת אומרת, מעולם אף אחד שישן על המיטה שלו לא ראה קרי. אז מילא העניין של הקדושה של הצדיק השפיע, אומר הבן יהוידע, על כל מי שלן על מיטתו. העניין של קדושה מופיע גם בגמרא. אומרת הגמרא, רבנו הקדוש, נקרא בשם רבנו הקדוש, אומרת הגמרא במסכת שבת, משום שמעולם לא הביט על מילתו. שואלת הגמרא, גם רבי יוסי עשה אותו דבר, אומרת הגמרא. אומרת הגמרא, רבנו הקדוש מעולם לא הוריד את ידיו מתחת לאבנתו. כך אומרת הגמרא, לכן הוא נקרא קדוש. הנה מצאנו מקור נוסף לקדושה שנאמרה בנושא של עריות. הרמב״ם במורה נבוכים, כותב הרמב״ם, שלשון הקודש נקראת בשם לשון הקודש, משום שלא תמצא בה, כותב הרמב״ם, כינוי לעבר הבעילה, לא אצל זכר ולא אצל הנקבה. ולכן הלשון הזאת נקראת לשון הקודש. יוצא ששיטתו של רש"י, שעניין הקדושה נאמר דווקא בעריות. האור החיים הקדוש בפרשת השבוע מנסה להבין למה התורה קוראת לזה בשם קדושה, למה נושא העריות נקרא בשם קדושה. כותב האור החיים הקדוש שמכל דבר אתה יכול להפריש את עצמך באופן מוחלט. לא שנאור, אתה יכול להגיד אני יותר לא מדבר עם אנשים. לא מדבר עם אנשים, אני לא אקשב לשון הרע. מי שיבוא אליי אני אסגור את האוזניים, מי שידבר איתי אני אסגור את הפה. ולכן אתה לא תיכשל בלשון הרע. גזל, אתה יכול גם כן להימנע, לא לבוא במגע עם אנשים, ואז מילא לא יהיה לך בעיה של גזל.
אומר הרחיים הקדוש, אבל ענייני קדושה אתה לא יכול לבטל את עצמך לגמרי. למה? כי התורה מצווה אותך על מצוות מסוימות שאתה צריך לעשות, כמו פריה ורבייה, אומר הרחיים הקדוש, כמו עניין של ייבום, אלה מצוות שאתה צריך לעשות אותם. אתה לא יכול להפריש את עצמך לגמרי, כי התורה מצווה אותך על מצוות. לכן, אומר הרחיים הקדוש, אומרת לך התורה, אני מצווה אותך לעשות את המצווה, אבל בקדושה. יוצא ששיטתו של רש"י, שהקדושה נאמרת בנושא הזה. אם הקדושה נאמרת בנושא הזה, היינו רוצים ללכת להסביר את הדברים קצת יותר לעומק, בשיטתו של האלשיך הקדוש, והאלשיך הקדוש כבר בנה את היסוד הזה, כבר דיברנו פעם על היסוד הזה, אולי לא פה, אבל בעבר דיברתי בהרחבה על הנושא הזה של רעיונו של האלשיך הקדוש בפרשת שמות, ואנחנו רוצים להשתמש ברעיון שלו כבסיס לעניין של ההכנה לקראת מעמד הר סיני, של ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. האלשיך הקדוש בתחילת פרשת שמות מציב ארבעה או חמישה שאלות. הוא מציב קצת יותר, אבל השאלות שאנחנו נזקקים להן בשיעור היום הן ארבעה או חמישה שאלות, ואנחנו רוצים קצת לנסות ולהבין מה מונח בשאלות האלה. שאלה ראשונה, שואל האלשיך הקדוש, ראוי לכל איש חכם לבב לדרוש ולטור בחוכמה לדעת על מה עשה השם ככה לקדושים אשר בארץ המה. לבני יעקב 70 נפש שירדו למצרים, הוא קורא להם קדושים אשר בארץ המה. יעקב וכל הנפש הבאה מצרים ה-70 לתת תחת סבלות מצרים את בניהם ובני בניהם 210 שנים בחומר ובלבנים ובכל עבודה בשדה, מה פשעם ומה חטאתם. ועל הר הקדוש ברוך הוא לא חשיד דעבי דינה בלא דינה חלילה. שואל האלשיך הקדוש, אדם רעיוני, אדם שנוהג לחשוב, צריך לשאול את עצמו שאלה, ריבונה דכולנה, יעקב 70 נפש יורדים למצרים, אין להם שום חטא, אין גלות בלי אבון. אדם צריך שיהיה לו איזשהו אבון, מה סתם יורד לגלות? גלות בעל אבון מסוים. איך יכול להיות שיעקב אבינו יורד למצרים עם 70 נפש, אין לו שום אבון, אנשים תמימים וטהורים יורדים לשם, והשאלה ששואל הנתיבות שלום מסלונים אומר, יורדים לשם 70 נפש, יוצאים משם 60 ריבו, רק הגברים לבד מנשים וטף, אוטוטוט בשער הנון, שאם אתה לא מוציא אותם, אין כבר את מי להוציא. מה המטרה שהקדוש ברוך הוא הוריד אותם למצרים ל-400 שנה? הנתיבות שלום מסלונים, לאור דברי האלשיך הקדוש, אומר כשאתה תר בחוכמה, ואתה מנסה להבין מרדו הם ירדו למצרים, אני אתן לך עוד דבר שתנסה להבין, ותנסה להתמודד מה מונח בזה. אברהם אבינו, כי הקדוש ברוך הוא אומר לו שהוא הולך להפוך את סדום, הוא אומר לו, תשמע, יש אנשים רעים וחטאים להשם מאוד, ואנשים האלה שמעתי את הצעקה של אותה ריבה, שמרחו אותה בדבש ושמו אותה לחומה, ובאו דבורים והקצו אותה, את כל זה שמעתי, לכן אני הולך להפוך את חמשת הערים, סדום ועמורה, אדמה וצבועים, תדע לך, אני הולך להפוך אותם. מבקש אברהם אבינו, ריבונו של עולם, אולי יש 50 צדיקים, אולי 40 צדיקים, אולי 30 צדיקים, עד 10 הוא יורד. שואל הנתיבות שלום מסלונים, אברהם, שנקרא בשם אברהם הוא אבי, והקדוש ברוך הוא מפליג בשבחו של אברהם אבינו, עד כדי כך הוא מפליג בשבחו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אומר לו שהם רעים וחטאים להשם מאוד, והוא לא מניח. הוא מנסה, מתחנן, מבקש, ריבונו של עולם, אולי יש 50, אולי יש 40, אולי יש 30, מנסה בכל דרך אפשרי, עד שמבטיח אברהם אבינו, אולי עד 10, פחות מ10 הוא לא מבקש, כי כבר דור המבול היו פחות וזה לא עזר להם. שואל הנתיבות שלום מסלונים, הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר את זרעך בארץ כל להם, והבנו בינו אותם 400 שנה. אתה שומע שהבנים שלך, זרעך בארץ כל להם, אמורים לרדת למקום שהם יסבלו שם עבודת פרך עם עבודה קשה. למה אברהם אבינו לא מנסה? ריבונו של עולם, אולי לא 400, אולי 350, אולי 300, אולי בלי עבודת פרך. אברהם אבינו מקבל את הדברים ככתבם וכהווייתם, לא מנסה לשנות את רוע הגזרה, אפילו לא במשהו. אולי 350, שום דבר לא. אמרת 400 עבודת פרך, בשפה שלנו מזל וברכה. זה בסדר העניין. שואל הנתיבות שלום מסלונים, כשאתה מנסה לתהות ולחקור מה מונח כאן בירידה של בני ישראל במצרים, באותו מסגרת של חקירה תנסה להבין על מה עשה השם ככה שיורדים ל-400 שנה, ולמה אברהם אבינו לא ביקש מהקדוש ברוך הוא בקשה אחת, ריבונו של עולם, אולי פחות, אולי פחות עבודת פרך, שום דבר, קיבל את הדברים כהווייתם בלי שום שינוי. שאלתו של הנתיבות שלום מסלונים. השאלה נוספת ששואל האלשיך הקדוש,
למה כבש הקדוש ברוך הוא את מעיינו של אברהם אבינו להוליד את יצחק רק אחרי 100 שנה? הרי אברהם אבינו ילד את ישמעאל כשהוא היה בן 86. למה אצל יצחק אבינו המתין עד 100 שנים? למה? מה מונח כבר העניין הזה? שהקדוש ברוך הוא משך את לידתו של יצחק אבינו כשאברהם אבינו היה בגיל 100. שאלה נוספת הוא שואל, אברהם אבינו לקח את הגר כדי להביא לעולם את ישמעאל, ולקח את שרה כדי להביא לעולם את יצחק אבינו. למה אצל יצחק זה לא היה ככה? שיקח יצחק אבינו אישה שממנה יבוא לעולם עשיו, ויקח אישה נוספת שממנה יבוא יעקב אבינו. למה סיבבה השגחה עליונה ששניהם צריכים לצאת מאותו רחם, ואחד יצא אדמוני ואחד לא יצא אדמוני? בדרך כלל, שואל השיח הקדוש, אם אחד אדמוני, אז זה שלידו גם אדמוני, בדרך כלל. אם הם תאומים, אז הם תאומים זהים. אם שואל השיח הקדוש, איך יכול להיות שעשיו היה כולו אדמוני, ואילו יעקבינו לא היה אדמוני, ומדוע הם היו צריכים להיוולד בקרס אחת, ולא שיוולד עשיו מאישה אחרת, בדיוק כמו שהיה אצל אברהם אבינו. מתחיל השיח הקדוש לבאר את הדברים, בביור שלב אחרי שלב. השיח הקדוש מתפרס על פני 4 דפים בספרו, בתחילת ספר שמות, וננסה בעזרת השם לפחות לעמוד על הנקודות הבסיסיות שלו, לנסות ולבאר את הדברים. הוא מביא את דברי הגמרא במסכת חגיגה, אומרת הגמרא בחגיגה דף י"ד, רצונו של הקדוש ברוך הוא היה לתת את התורה לעם ישראל רק לאחר 1,000 דורות מבריאת העולם, שנאמר דבר ציווה ל-1,000 דורות. אומרת הגמרא, הקדוש ברוך הוא בתחילה רצה שהתורה תינתן רק אחרי 1,000 דורות. ראה הקדוש ברוך הוא שאם את התורה תינתן ל-1,000 דור, הרי העולם כל כך ירשיע, לא יהיה קיום לעולם, נתן את התורה אחרי 26 דורות. מה הוא עשה עם אותם אנשים שהיו צריכים להיות עד אז? תו תו קוף עין דל דורות שהיו צריכים להמתין לקבלת התורה, הוא פיזר אותם בכל שנה, בכל דור ודור, הוא פיזר אנשים מהדור הזה, ואלה עזי פנים שבדור. כך אומרת הגמרא. שואל השיח הקדוש, מה העניין הזה שהקדוש ברוך הוא רצה להמתין עד 1,000 שנה? מה מונח כאן? למה היה צריך את כל העניין הזה של ההמתנה עד 1,000 שנים? שאלתו עד 1,000 דור. שאלתו של השיח הקדוש בתחילת הביאור לעניין ירידה למצרים. אומר השיח הקדוש דבר נפלא. תדעו לכם שעם ישראל היה צריך לעבור הכנה לקראת קבלת התורה. ההכנה הזאת לקראת קבלת התורה מחויבת המציאות, כי כדי לראות את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני צריכים הכנות רוחניות. אי אפשר לראות את הקדוש ברוך הוא מבלי להיעלם אל העולם באותו רגע, כמו שנאמר, כי לא יראני האדם וחי. אנשים שראו מלאך, אומרים חז"ל, הצטנן גופם עד יום מותם. מלראות מלאך אנשים קיבלו קור כזה שכל החיים שלהם סבלו מקור. אומר השיח הקדוש, כדי לראות את הקדוש ברוך הוא על הר סיני צריך הכנה. כולנו מכירים גמרא במסכת עבודה זרה בדף חב, אומרת הגמרא את סדר המעלות של רבי פנחס בן יאיר. אומר רבי פנחס בן יאיר, תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות זהירות לידי זריזות, וזריזות לנקיות, ונקיות לפרישות, ופרישות לטהרה, וטהרה לקדושה, וקדושה לענווה, ענווה ליראת חטא, ויראת חטא לחסידות, וחסידות לרוח הקודש, ורוח הקודש מביאה לתחיית המתים. זה עדיין לא נבואה, זה רוח הקודש. וזה כבר אחרי שיש לך תורה. אז תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות לזריזות, וזריזות לנקיות, ונקיות לפרישות ופרישות לטהרה, עד שתגיע לרוח הקודש. אומר השיח הקדוש, תראה כמה הכנה אתה צריך לעשות אחרי תורה כדי להגיע לרוח הקודש. עם ישראל במעמד הר סיני היו בחינה של כולם נביאים. כולם רואים את הקדוש ברוך הוא בעיניים שלהם בלי מחיצה. הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני עם 22,000 מלאכי השרת. יורד למטה וכולם חוזים ורואים את הקדוש ברוך הוא. הייתכן? איך ייתכן להבין דבר כזה? שאלתו של השיח הקדוש. כל אחד שפותח רמב״ם בפרק ז' מהלכות יסודי התורה, כותב הרמב״ם, ואין הנבואה חלה, אלא על חכם גדול בחוכמה, גיבור במידותיו, ולא יהיה יצרו מתגבר עליו בדבר בעולם, אלא הוא מתגבר על יצרו תמיד, והוא בעל דעה רחבה נכונה עד מאוד. נביא זה אחד ששום יצר לא מצליח לכבוש אותו. שום יצר. הוא תמיד כובש את כל היצרים שלו. זה נביא. אדם שהוא ממולא, כותב הרמב״ם, בכל המידות האלה, שלם בגופו,
שייכנס לפרדס וימשך באותם העניינים הגדולים, הרחוקים, ותהיה לו דעה נכונה להבין ולהשיג, והוא מתקדש והולך ופורש מדרכי כלל העם, ההולכים במחשכי הזמן, והולך ומזרז עצמו, ומלמד נפשו שלא תהיה לו מחשבה כלל באחד מהדברים הבטלים, ולא מהבלי הזמן ותחבולותיו, אלא דעתו פנויה תמיד למעלה, קשורה תחת כיסא הכבוד, להבין באותם הצורות הקדושות התארות, ומסתכל בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא כולה, מצורה ראשונה עד עבור הארץ, ויודע מה הם גודלו, מיד רוח הקודש שורה עליו. ובעת שתנוח עליו הרוח, תתערב נפשו במעלת המלאכים, הנקראים אישים, ויהפך לאיש אחר. ויבין בדעתו שאין כמות שהיה, אלא שנתעלה על מעלת שאר בני אדם החכמים, כמו שנאמר בשאול, ונתנבית עמהם ונהפכת לאיש אחר. דברי הרמב״ם בהלכות יסודי התורה. אומר האלשיך הקדוש, זה כדי להגיע למעלת נביא, אין לו שום יצר לא כובש אותו, שום דבר לא מעסיק אותו, אין לו שום מחשבה אחרת מבלדי הקדוש ברוך הוא, זה נקרא בשם נביא. שואל האלשיך הקדוש שאלה, איך יכול להיות שבני אדם יוצאים ממצרים בממתת שערי תומה, אוטוטוט שוקים בממתת שערי תומה ואין כבר את מי להוציא, ובחלוף 50 יום, לא חולפים אלא 50 ימים מאז, עם ישראל עומד למרגלות הר סיני ורואה את הקדוש ברוך הוא יורד על הר סיני ושומע אנוכי ולא יהיה לך. אמנם פרחה נשמתו, אבל פרחה נשמתו אחרי אנוכי ולא יהיה לך. איך מלכתחילה יכלו לראות את הקדוש ברוך הוא? שאלתו של האלשיך הקדוש. אומר האלשיך, ראיתי כאלה שאומרים שבחול הנבואה על אדם אחד היא תחול על כל אלה שבסביבתו. אומר האלשיך הקדוש, זה לא יכול להיות, כי כשהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו דברים, אהרון לא שמע אותם, ואין לך מוכשר לנבואה יותר מאהרון הכהן. שרק אמר משה רבינו, אמר לקדוש ברוך הוא, שלח נא ביד תשלח, שלח ביד מי שראוי לשלוח. וכשהקדוש ברוך הוא ישרה את שכינתו על משה רבינו, אהרון לא שמע מילה ממה שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבינו. אם כך, לא יכול להיות הדבר הזה. אומר האלשיך הקדוש, שבחול הנבואה על אחד, תחול הנבואה גם על מישהו אחר. לכן אומר האלשיך הקדוש, אני רוצה לגלות לך את הסוד של עניין הנבואה. הנה כותב האלשיך, כל מה שאמרו חז"ל שצריך הכנה לקראת ראיית הקדוש ברוך הוא, נובע רק בגלל דבר אחד. ומהו? זוהמת הנחש. אלמלא היה הנחש מטיל זוהמה בחווה, לא היינו זקוקים לכל ההכנות הזה לקבלת הנבואה. כל יהודי יכל לראות את הקדוש ברוך הוא, לא היה חיץ בינו לבין הבורא יתברך. הראיה, אדם הראשון, לפני החטא, הקדוש ברוך הוא דיבר איתו. דיבר איתו בלי שום הכנה. לא היה לו תורה מביאה לידי זהירות, וזהירות לזריזות, וזריזות לנקיות, ונקיות לטהרה. הוא לא היה במצב כזה שיגיע את כל השלבים של רבי פנחס בן יאיר. למה צריכים את כל השלבים האלה? את כל השלבים האלה אומר האלשיך הקדוש, צריך אך ורק בשביל דבר אחד. ומהו הדבר? שאדם יזדהם בזוהמת הנחש, וברגע שקיבל את זוהמת הנחש, לא הייתה ברירה. היו צריכים לנקות את זוהמת הנחש, וזוהמת הנחש היא המונעת מהאדם לראות את הקדוש ברוך הוא. עד כאן דבריו של האלשיך הקדוש. אני רוצה להמשיך בדבריו של רבי צדוק הכהן מלובלין בפרשת ויצא. הוא מסביר את הדברים קצת יותר בעומק. מביאה הגמרא במסכת סנהדרין בדף ל"ח שהאדם הראשון חטא בג' עבירות חמורות. שוב, אני נזהר בלשוני בגלל שרדת שמדובר על אדם הראשון. לא מדובר פה על סתם אדם, על סתם אדם אסור גם כן לדבר, אבל ודאי לא על אדם הראשון. אומרת הגמרא במסכת שבת, אם ראשונים כמלאכים אנו כבני אדם, אם ראשונים כבני אדם אנו כחמורים, ולא כחמורו כרב פנחס בן יאיר ורב חנינא בן דוסא. אז אנחנו אפילו לא, אין לנו מושג מי זה אדם הראשון, כי כולנו יודעים מה שרבי בנה אמר. אמר רבי בנה, שפתחתי את המערה של אדם הראשון, יצא בת קול ואמרה לי, בדמות דיוקני, בדיוקנו של אדם הראשון הסתכלת, בדמות דיוקני אל תסתכל. בדמות דיוקנו של אדם הראשון אתה יכול להסתכל. מי זה דמות דיוקנו? יעקב אבינו. בדיוקנו עצמו של האדם הראשון אל תסתכל. אמר רבי בנה, ראיתי את העקב שלו, והעקב שלו היה מכהה גלגל חמה. העקב שלו היה מאיר שהחמה הייתה מתכסה מפני האור של העקב של אדם הראשון אחרי החטא, אחרי שהוא מת. אחרי שהקדוש ברוך הוא הקטין את קומתו. אין לנו הבנה מה זה אדם הראשון, אי אפשר לתת חוות דעת. אבל אנחנו אומרים, קוראים מה שכתוב בחז"ל. האדם הראשון בחטא שלו, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, גרם לשלושה חטאים.
לא כולם באופן ישיר, חלקם רק באופן עקיף, אבל הוא נאשם באותם חטאים, גם אם זה באופן עקיף. האדם הראשון, אומרת הגמרא, כופר בעיקר היה, מין היה. מה שייך לכפור, מה שייך לומר מין, איך זה מתחבר? אז הרשב"א מעריך בזה בהרחבה גדולה, בעין יעקב, בגמרא מסכת סנהדרין, כותב הרשב"א, אם האמינה חווה לדברי הנחש שהקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה וברא עולמות, וזאת הסיבה שהוא לא מרשה להם לאכול מעץ הדעת, כי כל אומן שונא בני אומנותו, פירוש הדבר שהיה כאן עץ עוד לפני שהקדוש ברוך הוא בא לכאן, והקדוש ברוך הוא אכל מן העץ, אם ככה הקדוש ברוך הוא לא ראשון, ואנחנו כולנו יודעים מדברי הנביא, אני ראשון ואני אחרון ומבלעדיי אין אלוקים. אם אתה מאמין שהיה כאן עץ קודם, אז אתה כופר באמונה שהקדוש ברוך הוא ראשון. אז יש כאן למה שחז"ל אומרים, אדם הראשון כופר בעיקר היה, אדם הראשון מין היה. כתוצאה מזה נגרם מוות לעולם. נגרם מוות, אומר הקדוש ברוך הוא, לא תחיה יותר לאורך ימים ושנים, אלא אני אקצוב את תשובת החיים שלך. כתוצאה מחטא אדם הראשון, היה גם עונש של שפיכות דמים, עונש של מוות לעולם. כתוצאה מחטא אדם הראשון, ניצל הנחש את זמן שנתו של האדם, האדם הראשון נרדם, והוא ניצל את הזמן שהאדם הראשון ישן, כך אומר המדרש, הוא בא לחווה ופיתה אותה, ולכן בא הנחש והטיל בזוהמה. זאת הסיבה שכתוב בהלכה שאסור לישון בראש השנה. למה אסור לישון בראש השנה? בגלל אותו מעשה שאירה בראש השנה, באלף בתשרי, לכן נפסק בהלכה שאסור לישון בראש השנה, כי זה הסיבה לכל מה שקרה בעולם, כל החורבנות בגלל שנתו של אדם הראשון. אם ככה יוצא שאדם הראשון היה לו שורש לגימל אבונות חמורים. כותב הזוהר הקדוש, כל אחד מהאבות תיקן חלק מסוים בחטא הזה. אברהם אבינו תיקן את העניין של חטא עבודה זרה אצל אדם הראשון. במה? אברהם אבינו התנסה בעניין של נמרוד, הוא אמר לו, למי אתה משתחווה? אתה דבק בקדוש ברוך הוא, דבק בי, אמר לי דבק בקדוש ברוך הוא, הלך וזרק אותו לתוך כבשן האש. ופסילי אלוהיהם תשרפון באש, אומרת התורה. לקחו את אברהם אבינו, שרפו אותו בתוך הכבשן, ובזה זיכך אברהם אבינו במעט את עניין עבודה זרה של אדם הראשון. אצל יצחק אבינו בעקידה היה זיכוך מסוים של שפיכות דמים, שהיה כתוצאה מחטא אדם הראשון. ידוע לכולם שנשמתו של יצחק אבינו פרחה, וחזרה נשמה אחרת, כמו שמעריך האורחה עם הקדוש בהרחבה גדולה, הוא היה נשמה מעולם שנקרא אלמא דנוקבה, אחרי זה הוא קיבל נשמה מאלמא דדיקורה, כך מדבר האורחה עם הקדוש בהרחבה, זה מימד מסוים ששייך לעניין שפיכות דמים. עניין גילוי עריות, שבא כתוצאה מזוהמת הנחש, תוקן במימד מסוים על ידי יעקב אבינו. יעקב השלים את התיקון, ולכן אומרת הגמרא, יעקב אבינו אמר על ראובן כוחי וראשית אוני. היה כאן תיקון לעניין של חטא אדם הראשון, בעיקר למאן דאמר מושך באורלתו היה, כמו שמביאה שם הגמרא. יוצא, אומר רבי צדוק הכהן מלובלין בפרשת וארא, לכן תמצא על יעקב אבינו מילים שלא תמצא על שום אבא אחר. ויצא יעקב מבאר שבע וילך חרנה, מביא רש"י את דברי המדרש. כיוון שיצא יעקב אבינו, פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. שואל הרב צדוק הכהן מלובלין בפרי צדיק, כולם יוצאים מהעיר ואף אחד לא כתוב פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. אברהם אבינו יצא מארץ ישראל לכיוון מצרים, לא כתוב פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה. יצחק אבינו לא יצא פעם מארץ ישראל, אבל יעקב אבינו יצא, נאמר פנה הודה. למה? שואל רבי צדוק, למה כאן נאמר פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה? רבי צדוק מעריך בשאלה ושואל הרבה יותר. כשאברהם אבינו יצא מארץ ישראל למצרים, לא נשאר כאן אף אחד שמאמין בקדוש ברוך הוא חוץ מאברהם אבינו. שם לא כתוב פנה הודה, פנה זיווה. כשיעקב עזב את ארץ ישראל והלך לחרן, נשאר יצחק אבינו במקום. אם יצחק נשאר, אז מה אתה אומר פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה? יצחק היה כאן, אם יצחק היה כאן, אז ההוד וההדר עדיין נשאר. למה אתה אומר פנה הודה, פנה זיווה, פנה הדרה? אומר רבי צדוק, כי יעקב אבינו הוא הנקרא הודה, הדרה וזיווה של העולם. למה? כי הגמרא אומרת שם במסכת בבא בתרא, אומרת הגמרא, שופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון. כי יעקב השלים את התיקון ששלושת האבות החלו בהם. אם הוא השלים את התיקון, לכן כשהוא יצא הוא חזר להוד והזיו של אדם הראשון. לכן אומרת הגמרא, שופרי דה יעקב מעין שופרי דה אדם הראשון. היופי שלו הוא דוגמת היופי של אדם הראשון. הארי הקדוש כותב שלכן גם שלושתם קבורים לידו במערת המכפלה. אומר הארי, למה? היות והאדם הראשון היה צריך תיקון על כך שהוא גרם להריגת נפש בשגגה, הרי בגללו ירד מוות לעולם, הוא צריך תיקון על העניין הזה שבגללו יש ירד מוות לעולם. איפה מתקנים את זה?
אומר הארי הקדוש, בחברון. למה בחברון? כי חברון היא עיר מקלט, ולכן כולם קבורים לידו. גם אדם הראשון וגם שלושת הממשכי התיקונים שלו קבורים לידו. לכן דוד המלך לא קבור שם, הוא אומר, אלא קבור בירושלים, אף על פי שהוא מלך תחילת המלוכה שלו בחברון, הוא קבור בירושלים ולא שם, כי הוא לא יצר את התיקון הזה. אלה הדברים שכותב רבי צדוק הכהן מלובלין בפרשת ויצא. אם ככה יוצא שבעקבות חטא אדם הראשון, חטא אדם הראשון כלל שלושה דברים, כלל כמו שאמרנו עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים, כותב השיח הקדוש, מה שמונע מאיתנו לראות את השכינה הוא זוהמת הנחש. הזוהמה שהטיל הנחש בחווה, כל הצאצאים הבאים אחריהם, כולם נגועים בזוהמת הנחש, ולכן אין לנו אפשרות לראות את הקדוש ברוך הוא באופן ישיר, אלא בהכנות שמביא רבי פנחס בן יאיר לרוח הקודש, ובהכנות שמביא הרמב״ם לעניין הנבואה. היות וכך, גזרה חוכמתו של הקדוש ברוך הוא יתברך שמו, כותב האלשיך הקדוש, שנצטרך לרדת לגלות במצרים. זה הייתה גזרתו יתברך. שם, במקום הזה, בגלות של 400 שנה, עם ישראל עבר זיכוך כדי להגיע לתיקון זוהמת הנחש. רבי צדוק, רבי האלשיך הקדוש, מעריך מאוד להרחיב. למה הקדוש ברוך הוא את תחילת בניינו של העולם השתית על אברהם אבינו? אומר האלשיך הקדוש, במדרש כתוב שביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את אברהם אבינו אדם הראשון. כך מופיע במדרש בראשית רבה פרשה י"ט. אמר הקדוש ברוך הוא, אם אני עושה את אברהם אדם הראשון והוא חוטא, אין מי שיתקן אחריו. אין סיכוי שמישהו יתקן את זה. אני אמתין 20 דורות עד שיבוא אברהם אבינו לעולם ואברהם יתקן את זה. אם ככה אומר האלשיך הקדוש, עכשיו בוא אני אסביר לך מדוע נדחה העניין של הלידה של אברהם אבינו עד גיל 100. הגמרא בשבת קוק מבב אומרת שעניין זוהמה במשפחה לא עוברת אלא לאחר 3 דורות. כך אומרת הגמרא, אברהם אבינו הייתה בו הזוהמה של תרח, לא יצא ממנו הזוהמה. עד מתי? יצחק אבינו נולד, עדיין לא יצא הזוהמה. הזוהמה קלטה אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו, אומרת הגמרא, אחרי 3 דורות קלטה הזוהמה. אומר האלשיך הקדוש, המשנה במסכת אבות אומרת, יש סדרה שלמה שהמשנה שם מביאה, בין 5 למשנה, למקרא, בין 10 למשנה, בין 13 למצוות, בין 15 לגמרא, בין 18 לחופה, בין 20 לרדוף, בין 30 לכוח, בין 40 לבינה, בין 50 לעיצה, בין 60 לזקנה, בין 70 לשיבה, בין 80 לגבורה, בין 90 לסוח, בין 100 כאילו מת ועבר ובטל מן העולם. הגיל 100, אומרת המשנה, אדם כביכול מת ובטל מן העולם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא לכך שאברהם אבינו יוכל ללדת רק מתי? אומר השייך, מי שבוטל יצרו ובוטלה תאוותו, בגיל 100 מת ובטל ועבר מן העולם. אז אברהם אבינו כשהוא ילד את יצחק, זה הוויה מחודשת, אומר האלשיך הקדוש. זה התחלה מחודשת אחרי כביכול תחיית המתים. הוא מת בעבר, הוא בטל מן העולם, הוא מתחיל מההתחלה. אם ככה הוא אומר, ישמעאל נולד כשאברהם אבינו עוד היה ערל. יצחק אבינו כבר נולד כשאברהם אבינו היה מהול. אז זה שוב הוויה מחודשת אצל אברהם אבינו. אצל יצחק, יצחק היה ראוי לשאת שתי נשים. אם רק היה אפשר להשיא אותו בשתי נשים, הוא אומר על שיח הקדוש, היה טוב שישא שתי נשים, ויתחתן ויביא את עשיו לעולם מאישה אחת, ויצחק יבוא מרבקה, ויעקב יבוא מרבקה. אבל, היות בו היה עולה תמימה, אומר על שיח הקדוש, הוא לא יכל לשאת שתי נשים, והיות הוא לא יכל לשאת שתי נשים, היו חייבים להביא לכך שעשיו ויעקב יוולדו ברחם אחד. אז מה קרה? איך זה יצא אדמוני, אומר על שיח הקדוש, וזה לא יצא אדמוני? אומר האלשיך, זה רק לסיבה אחת, והסיבה היא כי הוא שתה את כל דם הזוהמה של רבקה אמנו, ולכן מכאן ואילך רבקה אמנו לא יכלה ללדת יותר ילדים. הוא עקר בית מטרין שלה, אומר המדרש, הוא שתה את כל דם הנידות שלה, ולכן הוא היה כולו אדמוני, ויעקב אבינו היה כולו זך וטהור. אם ככה יוצא שיעקב אבינו זך וטהור לגמרי, ולכן אומרת הגמרא, שופרד יעקב מי שופרד האדם הראשון, כי הוא חזר כביכול למצבו של האדם הראשון לפני החטא. רבי צדוק הולך הרבה יותר רחוק מזה, הוא מסביר בהרחבה גדולה שיעקב אבינו נלקח ממנו כל המושג של היצר הרע, כמו שהיה אצל האדם הראשון ולא התבוששו, לא היה בו שום יצר. הזכרנו, מי שזוכר את השיעור לפני פסח, כותב השלה הקדוש במצא השירה, שפסח מצא ומרור. פסח זה כנגד אברהם,
מרור זה כנגד יצחק, ומצה זה כנגד יעקב אבינו. למה מצה כנגד יעקב? הוא אומר פשוט, כמו שבמצה אין יצר, הוא בלי שאור, אותו דבר יעקב אבינו, לא היה בו יצרים. לא היה בו שום יצר. כותב רבי צדוק, לכן הוא יכל לומר, הבה את אשתי ואבוה אליה. אומר רשי במקום, אפילו קל שבקלים אינו אומר כך. יעקב חזר למצב הראשון של אדם הראשון לפני החטא, ולא היה בו שום יצר, אלא רק רצון לקיום מצוותיו של הקדוש ברוך הוא. עד כאן דברי האלשיך הקדוש והרב צדוק הכהן מלובלין להסביר את בסיסם של דברים. אם ככה נשאלת השאלה, אם יעקב כבר היה זך וטהור, אז בשביל מה לרדת למצרים? אם נוקח חלקו של זוהמת חטא אדם הראשון, אז למה לרדת למצרים? אומר החתם סופר, כך מובא בשמו, שכדי לטהר את זוהמת נשותיו של יעקב אבינו, היו צריכים לרדת למצרים. למה? ירדנו למצרים, אומר הפסוק, ירדנו לקור הברזל. ברזל, אומר החתם סופר, זה ראשי תיבות של ארבע נשותיו של יעקב אבינו. הבן זה בלהה, הרייש זה רחל, יש לך זין זה זלפה, ויש לך למד זה לאה. קור הברזל לזכך את אותם זוהמה שהיה מהבית של לבן, כי אותם ארבעת אנשים, שתיים היו מנשותיו ושתיים היו מפילגשיו. אז אם ככה יש לך כאן את הזיכוך הזה, ולצורך זה היו צריכים לרדת לקור הברזל. עם אלה הדברים נוכל להבין דבר נפלא. כותב האלשיך הקדוש, וכדי להגיע למעמד הר סיני, לקח הקדוש ברוך הוא אותנו לקור הברזל, והתיך את כל הסיגים מתוך הזהב, כדי להציא זקים וטהורים החוצה. ולצורך זה היו צריכים את מכת חושך, אומר אלשיך, וחמושים עלו בני ישראל מארץ מצרים, אחד מחמישה, אחד מחמישים, אחד מחמש מאות ואחד מחמשת אלפים. מתוך זה היה עוד, אחרי כל השיעבוד במצרים, עדיין נותרה זוהמה. מה שנשאר בסוף, הוא אומר, אלה הזקים והטהורים שיצאו החוצה. אם ככה, בעזרת השם, רק עוד שלב אחד, לפני שנתחיל לסגור קצוות. בספר אור גדליה של הגאון רב גדליה שור, הוא שואל למה עם ישראל לפני מעמד הר סיני לא יכל לקבל כמו החררה שהספיק להם למזון לסמך אלף סעודות, הנותן להם הקדוש ברוך הוא עוד חררה כזאת שיתאים לעוד סמך אלף סעודות. למה מתתבה בחודש אייר התחיל הקדוש ברוך הוא להוריד מן לעם ישראל? מדוע ירד להם מן? שאלתו של הספר אור גדליה. אומר האור גדליה יסוד נפלא ביותר. הגמרא במסכת חגיגה אומרת הגמרא, בשלושה דברים אנחנו דומים למלאכים, ובשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות. אנחנו דומים למלאכים בשלושה, הולכים בקומה זקופה, מדברים בלשון הקודש ויש לנו דעת. בשלושה דברים אנחנו דומים לבהמות. במה? אוכלים ושותים כבהמה, מוציאים ראי כבהמה, ופרים ורבים כבהמה. כך אומרת הגמרא. אם אנחנו עומדים להתגלות בהר סיני ולחזות את הקדוש ברוך הוא, אין לבן אדם כוחות לראות את הקדוש ברוך הוא. אדם צריך להיות מוכן, כמו שמלאך רואה את הקדוש ברוך הוא, יש לו הכנה. במה? באותם שישה שאנחנו הופכים להיות כמלאכים, אנחנו יכולים לראות את הקדוש ברוך הוא. אז בשלושה יש לנו כמו הקדוש ברוך הוא, כמו מלאכים. עומדים בקומה זקופה, יש לנו דעת, מה נצרח לנו? בשלושה של בהמה להתנתק ולהפוך לשלושה כמלאכים. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? נתן לעם ישראל לאכול מן. שואלת הגמרא במסכת יומא דף עיני, מה זה מן? אומרת הגמרא, מן זה אוכל שמלאכי השרת אוכלים אותו, זיו שכינה שנתגשם, נתן לנו לאכול מן. אומרת הגמרא שכל מי שאוכל מן לא יוצא ביציאות, אין לו יציאות, כמו שעם ישראל אמר, קצנו בלחם הקלוקל, עתיד המן הזה שיתפח במנו, אז גם לא מוציאים ראי כבהמה. שלושה ימים לפני מעמד הר סיני אמר הקדוש ברוך הוא, אל תיגשו אל אישה. אז גם מזה התנתקנו. יוצא שהיינו בשישה כמלאכים. אם היינו בשישה כמלאכים, אפשר לגשת למעמד הר סיני. בא אלשיך הקדוש וסוגר את הקצוות ואומר, כדי לנקות מזוהמה, צריכים להביא את האדם למקום שישנה שם זוהמה. מעין מה שנקרא בשפה שלנו היום, נותנים זריקה, חיסון. אם אתה רוצה לחסן בן אדם מנסיוב שקוראים לו טטנוס, אתה לוקח את הנסיוב, מכניס אותו בתוך גוף האדם, נותן לו להתמודד, ושגוף האדם מתמודד איתו, הוא יכול להילחם כנגדו. אתה לוקח את הנסיוב של שיתוק ילדים, מכניס אותו בתוך גוף האדם, או החיסון המשולש, נותן אותו לילד, הילד מתגבר והגוף שלו נעשה מחוסן. גזרה חוכמתו התברך להוריד אותנו לגלות דווקא למצרים. מה זה מצרים? כותב האלשיך הקדוש, כמו שיש אדם מלמעלה עד למטה מחולק לאיברים, ככה התבל מחולק לאיברים.
יש ראש לעולם, ראש אפרות תבל, יש ראש לעולם. לארץ הזאת יש ידיים, שנאמר, והארץ רחבת ידיים. לארץ הזאת הוא אומר, יש טבור, שנאמר את הפסוק בספר יחזקאל, טבור הארץ. כך אגב, כתוב בכלי יקר, נקרא את זה בעזרת השם בקיץ, פרשת שלח. אומרת הגמרא במסכת סוטה, כאשר המרגלים דיברו על ארץ ישראל שרה, הלכה לשונם מלשונם ועד טבורם. שואל הכלי יקר, למה עד טבורם? אומר פשוט מאוד, כי הם דיברו כנגד ארץ ישראל, שנקראת טבור הארץ, לכן עד טבורם. החלק האחרון, יש לארץ הזאת ערבה. מה הערבה של הארץ הזאת? מצרים. שנאמר, אמר יוסף הצדיק, ערבת הארץ באתם לראות. אומר השייח הקדוש, כדי להכין את עם ישראל, לבוא לברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, צריכים לבחון אותם בקדושה, כדי לזכך אותם מזוהמת הנחש. אז מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לאברהם אבינו, ידוע תדע כי גר יהיה זרחה בארץ לא להם, ועבדו ועינו אותם 400 שנה. ב-400 שנה במצרים, עם ישראל יישא זך ונקי. צריך להכניס אותם למצרים ל-400 שנה. אומר השייח הקדוש, על פי זה תבין, למה לא כתוב שאברהם אבינו ביקש הנחה? אולי 300, אולי 250. אם הקדוש ברוך הוא אומר לו שאת הזוהמה הזאת לוקח 400 שנה לנקות, אז אברהם אבינו לא יגיד לו, כי אפשר 250, יישאר הלכלוך. המטרה היא כדי להגיע לברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו. אם זאת המטרה, אז צריך להגיע לזה. אז מה אברהם יבקש הנחה? יש רק אפשרות אחת. אם מוסיפים יותר חומרי ניקוי במכונה לניקוי יבש, אז זה מנקה את זה לא יותר מהר, אלא הלכלוך יוצא יותר מהר. בא הקדוש ברוך הוא ואמר, קושי השיעבוד ישלים, יעבדו ביום ובלילה, שישה בקרס אחד, אז אם אלה בזמן הזה ינקו את העצמה מהזוהמה, לאחר 210 שנים. יוצא שהירידה למצרים הייתה, אומר על שייח הקדוש, כדי לנקות את זוהמת הנחש. שניים ירדו להכין את עצמם, כדי לאפשר לעם ישראל להתמודד עם זה. שרה אמנו, אומר המדרש, ירדה אצל פרעה וגדרה את עצמה, ונגדרו כל הנשים בזכותה. יוסף הצדיק ירד למצרים ונגדרו כל הזכרים בזכותו. אם ככה אומרים חז"ל, שלחייך פרדס רימונים, על הפסוק גן נעול אחותי קלה, גן נעול מעיין חתום, אומרים חז"ל בשיר השירים, בזכות מה נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם לשונם מלבושם, ולא היה אחד מהם פרוץ בגילוי עריות. אף אחד מהם לא היה פרוץ בנושא הזה. 210 שנים, מתוכם 86 שנה של עבודת פרך, אף אחד לא התחתן עם מצרי, ואף אחד לא התחתן עם מצריה. כולם נשארו זקים וטהורים בתוך עם ישראל. שלחייך פרדס רימונים, אומרים חז"ל, שלח אותם הקדוש ברוך הוא בזכות מה? שהיו גדורים מן העריות. אחת הייתה ופרסמה הכתוב שלומית בדברי, נקרא את זה בפרשת שבוע הבא, פרשת אמור, אומרת התורה, גם הוא נתקלה מן העולם, והוא בן איש אישה ישראלית והוא בן מצרי וגם הוא נאבד מן העולם. יוצא שבכל 210 שנים אחד חטא ופרסמה הכתוב. אם ככה בעזרת השם נוכל להבין, לקבלת התורה היסוד שלו זה קדושה. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. קדושה עם תורה, חוסר קדושה עם תורה לא הולכים ביחד. תורה הולכת ביחד עם קדושה. ישנו פיוט שאומרים אותו בני עדות אשכנז בסליחות את החלוי הילדים בבהב, שיגידו משבוע הבא, נאמר שמה, תהר תומעותינו ולמאור תורתך עינינו גל. עם תומעה ביחד אין מאור תורה, מאור תורה לא הולך ביחד עם תומעה. לכן, כדי להפריש את עם ישראל מהתומעה, מה עשה הקדוש ברוך הוא? הכין אותנו בקדושה. בא הזוהר הקדוש, כך מביא הרקנתי בפרשת נשוא, כשעם ישראל יצא ממצרים, היו המצרים אומרים לעם ישראל, בניכם אינם שלכם. מה עשה הקדוש ברוך הוא? הביא אותם למרה, ובמרה היו מים מרים, ולא היה מים לעדה לשתות. שואל הזוהר, מה העניין להוציא אותם ממצרים ולתת להם מיד לשתות מים מרים? אומר הזוהר, פשוט מאוד, המים היו מרים לבדוק אותם, כמו שבודקים מי סוטה, ובאו המים המרים במאיה ובדקו את המים שלה אם חטא או לא. כל אחד ואחד מעם ישראל נדרש לשתות. כותב הזוהר הקדוש, ויורהו השם עץ. מה כתבו על העץ? אומר הזוהר, אותו שם שכתוב בפרשת סוטה כתבו על העץ, ומשה זרק את זה למים כדי שיוכלו לשתות, כדי שיוכלו לבדוק אותם. באה התורה הקדושה ואומרת, כך מופיע במדרש בפרקות שמעוני פרשת במדבר, והתיילדו על משפחותם לבית אבותם. מה פירוש הדבר והתיילדו על משפחותם לבית אבותם? אומר המדרש, כיוון שקיבלו ישראל תורה, באו אומות העולם ושאלו את הקדוש ברוך הוא, מה פתאום עם ישראל מקבלים תורה ואנחנו לא מקבלים תורה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, הביאו לפניי ספר יוחסין שלכם.
יש לכם ספר יוחסין, תקבלו תורה. עם ישראל יש לו ספר יוחסין. מי שברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, הוא יכול לקבל תורה. מי שאין לו קדושה, לא יכול לקבל תורה. אומר החידה, זה פשוט מאוד. הקדוש ברוך הוא ביקש ערבון מעם ישראל, תנו לי ערבים. מה נתנו ישראל ערבות? נתנו את הילדים שלהם. הילדים שלנו יהיו ערבים על קבלת התורה. אומר החידה בנחל קדומים בפרשת במדבר, באו מהאומות העולם ואמרו, גם אנחנו ניתן את הילדים שלנו ערבים. אמר הקדוש ברוך הוא, הילדים לא שלכם, איך אתם לתת ערבות? ערבות יכול מישהו שהילדים שלו, אומר, הילדים שלי יהיו ערבים שאני אחזיר. אומות העולם אין להם שום ספר יוחסין. הביאו לפני ספר יוחסין, אני אקבל ממכם את הערבות. מהי הערבות? הערבות היא של הילדים שלכם. אם ככה נוכל להבין. לאחר מכן בא הקדוש ברוך הוא וחתם כל משפחה ומשפחה מעם ישראל ביוד והי, לחנוך משפחת החנוכי, לפלו משפחת הפלוי, השם יוד והי זה שם שנחתם על זוג שחותם את עצמו בקדושה. איש ואישה זכו שכינה שרויה ביניהם, היוד באיש והי באישה, וזה החותם שהקדוש ברוך הוא מעיד שהמשפחות שבעם ישראל קדושים וטהורים. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל לחזור, אך ורק לפני ימים ספורים יצאנו מחג הפסח. חז"ל מביאים על הפסוק, כל דודי הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות. אומרים חז"ל, בזכות מה נגלו ישראל במצרים? בזכותם של ההרים ובזכותם של הגבעות. ההרים הכוונה לאבות הקדושים, והגבעות הכוונה לאמהות הקדושות. כך מביא גם רש"י, בפרשת בלק כותב רש"י, כי מראש צורים הרינו ומגבעות אשורנו. מראש צורים, אומר רש"י, אלו האבות הקדושים, ומגבעות אשורנו אלו האמהות. יצאנו בזכותם של האימהות. הזכרנו בשיעור שלפני פסח, יציאת מצרים נקרא בשם גפן. גפן ממצרים תסיע, זה יציאת מצרים. האישה, אומר דוד המלך, גם היא נקראת בשם גפן, שנאמר, אשתך כגפן פוריה בירקתי ביתך. יציאת מצרים, אומרים חז"ל במדרש, בזכותם של אימהות צדקניות, שגדרו את עצמם וחתמו את עצמם, כמו שנאמר, גל נעול אחותי קלה, גל נעול מעיין חתום, הכל בזכותם של האימהות הקדושות. עם אלה הדברים, נוכל בסייעתא דשמיא להעביר דבר נפלא ביותר. בהפטרה שנקרא בשבת זו, יש מחלוקת שלמה בפוסקים איזה הפטרה קוראים כשהשבת מחולקת אחרמות וקדושים. השבת אחרמות לא קראו את ההפטרה של אחרמות. ההפטרה של אחרמות, כבני קושיים אתם לי, זוהי הפטרה. אנחנו לא קוראים את ההפטרה הזאת כי קראנו את ההפטרה של שבת הגדול. הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא לפני בו יום השם הגדול והנורא, ההפטרה של שבת הגדול. השבת שבת קדושים. האם קוראים את ההפטרה של פרשת אחרמות או את ההפטרה של פרשת קדושים? על זה חלקו המפרשים. אנחנו, בני עדות אשכנז, פוסקים שהשבת קוראים הלא כבני קושיים אתם לי. בני עדות ספרד, חלוקות, כל אחד נוהג בשיטה שלו, רובם קוראים את ההפטרה של פרשת קדושים, לא את כבני קושיים אתם לי. מה זה ההפטרה של כבני קושיים אתם לי, אף על פי שההפטרה הזאת נאמרה לפרשת אחרמות, קוראים אותה בפרשת קדושים. מה היא שייכת לפרשת קדושים? לאור הדברים שאנחנו אומרים עכשיו, הדברים פשוט נפלאים ביותר. אומר הנביא בספר עמוס, ואני עושה את זה בקיצור, הלא כבני קושיים אתם לי, בני ישראל, נאום השם. הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים, ופלישתים מכפתור וארם מקיר. מה כתוב כאן? המלבי מסביר את הדברים באופן נפלא, ומי שמרחיב בזה הוא הספר מעדני שמואל של הגאון רב שמואל טרוביץ, היה מרבני ראשון לציון, יום ההילולה שלו בחול המועד, פסח זה היום ההילולה שלו. בכל אופן, הוא כותב בספר שלו ביור נפלא. הקדוש ברוך הוא שלח את האומה שנקראת פלישתים להתערבב באומה שנקראת כפתורים. בתוך זמן קצר לא נשאר מהם זכר. הפלישתים שכחו בכלל שהם פלישתים. לא נשאר מהם זכר, כולם הפכו להיות כפתורים. הוא שלח אומה שנקראת ארם למקום שנקרא קיר. אף אחד לא זכר שהוא בא מארם. נעלמו ואינם. עם ישראל שולח אותם הקדוש ברוך הוא למצרים ומעלה אותם. הם לא הופכים להיות מצרים. הלא כבני קושיים אתם לי בני ישראל נאום השם. למה? הלא את ישראל העליתי מארץ מצרים. לא העליתי מצרים מארץ מצרים. כששלחתי את פלישתים לכפתור, העליתי כפתורים. כששלחתי את ארם לקיר, העליתי משם קרקירים. כאן אני מוציא את ישראל ממצרים. איך יכול להיות דבר כזה? אומר הנביא, הלא כבני קושיים אתם לי. מה זה בני קושיים? באה הגמרא, מועד קטן דף ט"ז, מביאה אמרה כמה וכמה אנשים שקראו להם קושים. אחד מהם, אומרים חז"ל, שאול נקרא בשם קוש. למה שאול נקרא בשם קוש?
מזמור שמופיע בתהילים מזמור זין, שיגיון לדוד, אשר שר להשם על דברי קוש בן ימיני. זה שאול, שואלת הגמרא, שאול שמו, למה אתה קורא לו קוש? אלא מה הקושי משונה באורו, אב דוד, אב שאול משונה במעשה, בכוונה לטובה. כיוצא בדבר, נאמר אצל אשתו של משה רבנו, על אודות האישה הקושית אשר לקב, ועל עוד ציפורה שמה, למה אתה קורא לה קושית? אלא מה הקושי משונה באורו, אף ציפורה משונה במעשה לטובה. כיוצא בדבר, וישמע עבד מלך הקושי, וכי קושי שמו, ולא צדקיה שמו, אלא מה הקושי משונה מאורו, כך צדקיה היה מלך צדיק. ממשיכה הגמרא ומסיימת. כיוצא בדבר אתה אומר, הלא כבני קושיים אתם לי בני ישראל, וכי קושיים שמם, ולא ישראל שמם, אלא מה קושי משונה באורו, אף ישראל משונים במעשיהם מכל האומות. שואל הספר מעדני שמואל, במה הם משונים? במה הם משונים מכל האומות? הם משונים בהכל, מה הם משונים בכל האומות? אין להם בכלל דמיון לאומות, לא בתפילין ולא בסוכה ולא במזוזה. אז מה אומר הלא כבני קושיים אתם לי? אומר פשוט מאוד, חז"ל אומרים בזכות ארבעה דברים נגלו ישראל ממצרים, שלא שינו שמם, לשונם, מלבושם, ולא היו פרוצים באריות. אומר הקדוש ברוך הוא, הורדתי אותם למצרים כדי לראות אם הם מתערבים במצרים, לראות אם הם יורדים לתוך הזוהמה ויוצאים מנה בשלום. הורדתי אותם למצרים ויצאו משם בשלום. איך? הלא כבני קושיים אתם לי. לא שינו שמם, אף אחד לא קרא לראובן רובי ולא ליעקב ג'ק, אומר המדרש, כולם נשארו בשמותיהם. לא שינו מלבושם ולא שינו שפתם, כולם נשארו באותם שמות. זה עזר להם, כותב המעדני שמואל, לצאת משם גדורים באריות. הראיה שבספר עזרא התחתנו עם נחוריות, כותב הספר מעדני שמואל, למה? כי דיברו אשדודית וקראו לילדים שלהם בשמות של נוכרים. באותו רגע שמדברים אשדודית וקוראים לילדים בשמות של נוכרים, השלב הבא יביא אותך גם לנישואי נוכרים. אומר הקדוש ברוך הוא, עלי כבני קושיים אתם לי. איך יצאתם ממצרים? יצאתם גדורים בזכות ארבעה דברים, שמם, לשונם, מלבושם, ולא היו פרוצים באריות. אם ככה נוכל בעזרת השם להבין דבר נפלא ביותר. אומרת התורה בפרשת החרמות שקראנו לפני פסח, שקדושים תהיו, הוא המשך לזה, כי בכל מקום שאתה מוצא קדושה זה פרישה מן הערבה. אומרת התורה, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה, וכמעשה ארץ כנען אשר אתם מביא אתכם שמה, לא תעשו. מה יש למצרים ולכנען? אומר רש"י, המצריים והכנענים הם הגרועים מכל האומות כולם, כך כותב רש"י, והמקום שבו ישבו ישראל במצרים הוא הגרוע יותר מכל מצרים. ארץ גושן, המקום הכי גרוע בכל מצרים. המתנה שנתן פרעה לשרה אמנו זה המקום הזה, זה המקום שיצא הכי מושחת בעולם. באה החידה בביורו על הזוהר הקדוש בניצוצי אורות, אומר דבר נפלא, איפה בא הקושי הראשון בבריאה? הקושי הראשון בבריאה לא היה בששת ימי בראשית. הקושי הראשון בבריאה היה 1656 שנה אחרי בריאת העולם. שם נברא הקושי הראשון. איפה הוא נברא? בתיבה. בתיבה, אומרת הגמרא, שלושה שימשו בתיבה. הכלב, העורב וחם. צריך להבין את הסדר הזה. קודם כלב, אחרי זה עורב, אחרי זה בן אדם. הורה חם קיבל את התואר אחרי שהוא כלב. המעמד שלו יותר נמוך מאשר כלב, צריך להבין בדיוק את הגמרא הזאת, אבל זה מה שכתוב בגמרא. הכלב, העורב וחם. באותו רגע שחם שימש בתיבה, אומרת הגמרא, לקה באורו. אומר שם המפרש, מה זה לקה באורו? שיצא, אומר המדרש, בבראשית רבה פרשה מבב, נעשה קושי, נעשה מפוחם. אם הוא נעשה מפוחם, למה? אומר הבן יוידע, כי הוא התאווה למה שעשה העורב לפניו. העורב הוא שימש לפניו, וממנו למד חם, וגם עשה אותו דבר. מה כתוב בשיר השירים על העורב? כתוב, שחורות כעורב. עם השחורות כעורב, לכן גם הוא נהיה שחור, הוא נתפחם כולו. מי ארבעת הילדים של חם? אומרת התורה. יש לו ארבעה ילדים. מי הם? אומרת התורה, קוש, מצרים, פוט וכנען. שני המקומות, שני השמות של הילדים, השני והרביעי, מי הם? מצרים וכנען. למה? הוא המושחת הראשון שהשחית את הבריאה בנושא של קדושים תהיו. אמר הקדוש ברוך הוא, התיבה כמוהי כמשכן להשראת השכינה. הקדוש ברוך הוא נמצא עם תיבת נוח, לכן שום דבר לא מתאפה שם, לכן שום דבר, הכל נשמר שם בקדושה, ולכן אף אחד לא רב עם השני, כל החיות היו כמו בימות המשיח. שם בתיבה הזאת עולה חם ומשחית את כל היקום כולו, הושחם כולו ונהיה קושי. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר הנביא עמוס, הלא כבני קושיים אתם לי,
אתם הייתם שונים מהקושי הזה. הקושי הזה לא יכל להחזיק מעמד שנה אחת בטבע. אתם עם ישראל גדורים באריות 210 שנים. על מה הוצאתי אתכם ממצרים? על הקדושה של האריות. לכן נשמחה פרשת אחרי מות לפרשת קדושים, לומר לך שכל עם ישראל גדור מן האריות. כדי לבוא לקבלת התורה, אומרת התורה, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש. אומר המדרש תנחומה, אתה רוצה להיות קדוש? בפרשת השבוע מופיע שוב עשרת הדיברות. איפה שיש עשרת הדיברות, הפתיחה היא בקדושים תהיו. כי כל הירידה שלנו למצרים הייתה לניקיון זוהמת הנחש. יצאנו קדושים וטהורים. אם ככה נוכל להבין, מדוע הספירה שלנו הוא מן הבהמה אל האדם. בספירת העומר אנחנו סופרים את ההתרחקות שלנו מהטומאה של מצרים. אנחנו סופרים ממאכל בהמה, מאכל העומר, מובא במאכל בהמה, אומרת הגמרא סוטה דף י"ד. הקורבן היחיד מנחה שמגיע מן השעורים הוא קורבן מנחת סוטה. למה? היא עשתה מעשה בהמה, לכן גם קורבנה מעשה בהמה. הולכים אל ספירת שתי הלחם, שתי הלחם זה כבר מאכל אדם, מן השעורה אל האדם, אומרת הגמרא בפסחים דף ג', הגיע רבי פנחס חקוקה, הגיע אל העיר, שאלו אותו, הצליחו החיטים? אמר להם, השעורים הצליחו. אמר להם, אמרו לו, צא ובשר לסוסים ולחמורים. מה מעניין אותנו? שעורים מעניין אותנו. אותנו מעניין חיטים, זה בשורה טובה לסוסים ולחמורים. יצאנו ממצרים אשר בשר חמורים בשרם, ואנחנו צועדים לקבלת התורה כדי להיות במעמד הר סיני. יצאנו מערוות העולם, כמו שאמר יוסף הצדיק, את ערוות הארץ באתם לראות. יצאנו משם זקים וטהורים, יכולים להגיע למעמד הר סיני, אומרת התורה, ותהיו לי קדושים, כי קדוש אני השם אלוקיכם. ברוך שנתן תורה לעמו ישראל בקדושתו, ניתנו לנו שבעה שבועות של ספירה, להתרחק מזוהמת החמור, ולהגיע לראות את הקדוש ברוך הוא, וירצון שהשנה זה כבר יהיה בבית בית הבחירה, הבית השלישי, שיבנה במהרה בימינו, אמן ואמן.